זה ספינר, השיגעון החדש. ואם הילדים שלכם עוד לא ביקשו מכם לקנות אותו, כנראה שאין לכם ילדים. תוך כשבוע בלבד, הפך הספינר להיסטריה בכל המדינה. ספינר זה השיגעון החדש? ספינר זה הטמטום החדש. את יכולה לעמוד פה 10 דקות, תשמעי לפחות 15-20 אנשים עוברים לשאול אם יש ספינר. מכרתי 100 חתיכות בשעה. מדובר במין פרופלור קטן שאפשר לסובב על אצבע אחת ועולה באתרים כמו eBay או AliExpress דולר או שניים. אלא שמכת הביקוש ההיסטרית גרמה למחיר לזנק, ובארץ הוא נמכר במחיר שמתחיל ב-10 שקלים ויכול להגיע אפילו ל-150. 15 שקל לוקח את הכל. יש ספינר. 15, תביא לי, אני אקנה ממך ב-15. אני אקנה ממך ב-20, לך תמצא לי ב-20, אני אקנה ממך. כך. אני קרוב ל-17 שנה במסחר, מאז הטטריס שיצא, לא יצא עוד משהו כאילו ברמה הזאת, כאילו עם ביקוש כזה מטורף. כמה קונים ביום? אם תביא לי עכשיו 50,000, אני אצליח למכור את כולם תוך שעתיים. מה את אומרת? בסיתונאות, ליבואנים כמובן, כן? לא ליחידים. המחיר הוא לא הצרה היחידה של ההורים שמנסים לרצות את הילדים. ברוב המקומות, המלאי פשוט אזל. יש לך ספינר בחנות? כרגע אין לי, מגיע לי עוד 8 ימים. מחכים לו בקוצר רוח. מטורף, פשוט מטורף מה שקורה בישראל עם המוצר הזה. אז החדשות הטובות הן שאם תחכו בסבלנות כמה ימים, המלאי יתחדש והמחירים ירדו. והחדשות הרעות, אולי עד אז כבר יגיע להתחדש.